שלום וברכה. סיגי היא אשת עסקים מאוד מאוד עסוקה. אצלה המשפט זמן שווה כסף מיושם הלכה למעשה יום ביומו. יום אחד, היה לה יום עמוס במיוחד, ופתאום באמצע היום היא תופסת את עצמה. רגע, היום בלילה זה יום ההולדת של אימא שלי. אני חייבת לעשות בשבילה משהו. אבל מה, אני עכשיו אסע לנתיבות שעתיים? לא שייך. אז אה, אולי נשלח לה משהו. סוף סוף אישה אלמנה, יש לה יום הולדת, חייבים לשמח אותה. היא הולכת לחנות פרחים, בוחרת את הזר הכי גדול, משלמת 500 שקל, ומביאה לו את הכתובת, משלוח, לאימא שלה. היא יוצאת מהחנות. היא רואה בחוץ ילדה קטנה. הילדה הזו הייתה מיוזעת. זאת אומרת, היא עמדה שם כבר דקות ארוכות. היא ניגשת אליה ואומרת לה, חמודה, מה את עושה פה? היא אומרת לה, אני רוצה לקנות לאימא שלי ורד, ואין לי מספיק כסף. ורד עולה חמישה שקלים, יש לי רק שלושה שקלים, אני מחכה אולי מישהו טוב יעזור לי. והורידה את הראש. אמרה לה, אני אעזור לך, מה הבעיה? נכנסה לחנות, קנתה לה ורד, יפה, עטפו לה את זה כמו שצריך. אמרה לה, בבקשה, תביא לאימא שלך. הילדה אמרה תודה, ובאה ללכת. היא אמרה לה, את יודעת מה? אולי אני אקח אותך? אני רואה שאת קצת... אה, היית פה יותר מדי זמן. בואי, אני אקצר לך את הזמן. היא עלתה לאוטו. והילדה אומרת לה, תסעי ישר, וימינה ושמאלה. ופתאום היא קולטת שהילדה מכניסה אותה לתוך בית קברות. היא לא מבינה. והילדה ממשיכה, ימינה ושמאלה, עד שהיא אומרת לה, זהו, תעצרי. הילדה יורדת מהאוטו, ניגשת לקבר, שמה את הפרח, ומתחילה לשיר שירי יום הולדת. אז מתחילה לבכות, היא לא מאמינה. היא כל כך מתרגשת, לא להאמין. היא מחכה לילדה. היא עולה לה אותו והיא שואלת אותה, מה קרה? היא מספרת של... שלפני שנתיים אימא שלה קיבלה את המחלה והיא נפטרה. והאמא זה יום ההולדת שלה. היא רצתה לבוא לשמח את אימא. היא לה... הביאה לה ורד ליום ההולדת. היא שמה את הילדה בבית והיא טסה על החנות פרחים. היא שואלת את המוכר, עשית את המשלוח? הוא אומר לה, לא. היא אומרת לו, מצוין. אימא שלי בחיים. היא ראויה שאני אביא לה את הפרחים בעצמי. גם אם זה יהיה שעתיים, גם אם זה יהיה שלוש, גם אם אני אבטל את כל הפגישות בעולם. יש לי אימא ואני צריכה ללמוד להעריך את זה. חברים יקרים, בפרשת השבוע התורה מדברת על בן סורר ומורר. ילד שבא ובועט בכל המוסכמות. נכון, לפעמים גם לאותם ילדים יש אחריות על המעשים שלהם. לפעמים גם הם. אולי קצת אשמים, אבל אתם יודעים מאיפה מתחילה האשמה האמיתית? שלפעמים אנחנו בתור בני אדם לא זוכים להעריך, לא זוכים להבין את גודל המעלה שזכינו להתחתן, שיש לנו ילדים, שיש לנו את מי לחנך. אנחנו לא תמיד מוקירים תודה לקדוש ברוך הוא על כל השפע שנמצא מסביבנו. סיגי, הבינה. הילדה הזאת היא נותנת פרח לאימא שכבר לא נמצאת. ואני שכחתי להעריך את האימא שקיימת. ולכן הפרשה שלנו מלמדת אותנו. חברים יקרים, תתעוררו. תתחילו להעריך כל מה שהקדוש ברוך הוא נותן. קמתם בבוקר, העיניים רואות. אתם רואים שמש, אתם נושמים אוויר. יש מסביבכם חברים, יש מהליכם קורת גג, יש לכם קליק תחבורה לנסוע איתו. כל מה שאנחנו מקבלים זה שפע שאין כדוגמתו. אם נלמד להעריך את השפע הזה, אם נדע להודות על השפע הזה, נהפוך לאנשים הכי מאושרים בעולם. איזהו עשיר? אשמח בחלקו.